אז גם אנחנו בונים סוכה. את האמת, לא אני בונה את הסוכה. אני מסיימת את תפילות יום הכיפורים בשוהם, וכשאני מגיעה כבר לנען, יש סוכה עומדת. מה? כן? כל הכבוד. ואני מקשטת עם אריאל את הסוכה לאורך כל סוכות. בטח, זה תהליכי. ואז, כשנגמר סוכות, יש קישוטים. לא רק שאנחנו בונים סוכה, אנחנו לא מפרקים אותה בערך עד חנוכה. אבל כן, אנחנו בונים סוכה בהחלט. וואו, בעניין הזה של בניית סוכה אני הכי חרדי בעולם. נגמר יום הכיפורים, אנחנו הולכים לארוחה ששוברת את הצום, ואנחנו בונים את הסוכה עוד באותו ערב. עד חצות הלילה, שבמוצאי יום הכיפורים, הסוכה שלנו עומדת. לבנות את הסוכה זה ממש קצר, ואני יושבת עם הילדים, ואנחנו חושבים על איזה נושא כל שנה לסוכה שלנו. אז השאלה היא למה לייצר דבר כל כך עדין, מורכב מפרטים, וכעבור יום, יומיים או שבוע לפרק אותו? כי זאת המהות, כי הכל זמני. כי כדי להרגיש את הנצחיות של הקיום שלנו, הדורות שקדמו לנו והדורות שיבואו אחרינו, אנחנו צריכים לחוות תקופות ארעיות. לחוות את החוויה של לבנות וליצור ולהתחבר ולהרגיש בבית ולדעת שיאללה, עוד שבוע מפרקים. ושזה לא שלך, זה לא רכוש. אל תיקשר לזה יותר מדי. זה בדיוק חלק מהדבר הזה של הארעיות, כן? זאת אומרת, אנחנו עכשיו בונים ונעים לנו ונחמד לנו, עוד רגע זה לא שלנו, עוד רגע זה הולך, עוד רגע זה מתפרק. אחד הדברים החזקים בשבילי בחג הזה, זה האמירה שגם כשכל מה שיש לי זה, לפה אני מזמין אורחים. זה אחת המצוות היחידות שנכנסים אליהם עם כל הגוף. לא מחזיקים ביד או שמים על הראש או אוכלים לבטן. זה כל הגוף, עם המגפיים, עם הבוץ או עם הסנדלים, עם האבק, הכל נכנס ביחד אל תוך הסוכה. זה תחושה אמיתית של טבע. זאת אומרת, יש איזה משהו, פתחתי את הבית שלי. יש פה תיקון קהילתי. זאת אומרת, אני נגישה. כבן אדם וכבית אני נגישה. לשנות את הנוף שלנו, לשנות את הפרספקטיבה שלי. הרי אני עדיין בבית שלי, אבל אני מבחוץ. אבל ברגע שיצאנו מהבית לסוכה הרגשנו ארעיות, ויכולנו כעבור שבוע ימים לחזור אל הנוחות. אז יש לחג הזה כמה סיפורים. הסיפור הראשון זה הסיפור החקלאי. זה הזמן של שפע, שאנחנו אוספים את כל התבואה, ובאמת כוסנו רוויה. הסיפור העונתי של חג הסוכות זה הסיפור שלי, הסיפור החקלאי, וזאת משום שכשגדלתי היו בונים את הסוכה במוצאי יום הכיפורים בקיבוץ, סוכות שכונתיות, והריח של העץ הטרי שהיו קוצצים במיוחד בשביל הסוכות מלווה אותי עד עצם היום הזה. הזיכרון הוא להוריד, הרי אנחנו היינו קומה ראשונה והסוכה שלנו הייתה למטה. אז צריך, זה לא הרבה לרדת, אבל יש לעלות ולרדת ולעלות ולרדת, ולהביא את הסירים, ולחזור ולהביא, ולהביא את הדג, ולחזור ולהביא, ולהביא את הזה, ושכחנו את הנטלה, ושכחנו את הזה, וזה לא הביא את... בקיצור, טרפת, חושים, אבל זה כיף. ואז יושבים כולם, ולא עוזבים את המקום. ואז הזיכרון ילדות שלי, שהוא אמנם ממשפחה אחרת וסוכה אחרת, אבל זה בדיוק הסיפור הזה, ואז יושבים בסוכה אחרי שהתארגנו סוף סוף, ואז מתחיל לרדת גשם. ואז השאלה הגדולה, רגע, זה יותר מדי גשם, כבר נכנסים הביתה, או שאנחנו מצליחים, אולי הגשם ייפסק, אם נעלה הוא בטח ייפסק בדיוק עכשיו, כאילו מין חוויה כזאת של, גם זה כל כך הארעיות הזאת. לגמרי. פשוט חג שמח, שאנחנו חוגגים את השפע, חג ההודיה היהודי.